שלום לכולם וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים למבוא למכניקה. במהלך הסרטונים אנחנו נעבור על מושגים וכלים עיקריים בקורס המכניקה ונראה ביחד דוגמאות לתרגילים. אז היום אנחנו מתחילים ביחידה הראשונה על יחידות מידה. אנחנו רוצים בעצם לדבר על למה יחידות המידה חשובות לנו ואיך בדיוק אנחנו הולכים לעבוד איתן. אז בעצם בתור פיזיקאים אנחנו משתמשים במתמטיקה בתור השפה שלנו שאיתה אנחנו פותרים תרגילים. אנחנו נבנה משוואות, נפתור אותן באמצעות כלים מתמטיים, אבל חשוב לזכור, המתמטיקה לא מתארת לנו את העולם הממשי שבחוץ. בתור פיזיקאים, מה שמעניין אותנו בסופו של דבר זה איך גופים זזים, איך המרחק שלהם משתנה, והמתמטיקה נותנת לנו רק גדלים. כדי לגשר על הפער הזה בין השפה המתמטית לבין העולם הממשי שאנחנו מתארים בפיזיקה, אנחנו משתמשים ביחידות המידה. אוקיי, אז בואו למשל נראה את זה דרך דוגמאות. אני יכולה לכתוב כאן איזושהי משוואה מאוד מאוד פשוטה. 2 ועוד 5 שווה ל-7. משוואה מתמטית נכונה, אבל היא לא אומרת לי שום דבר. היא בסך הכל נותנת לי איזושהי משוואה של גדלים טהורים. כדי שתהיה למשוואה הזאת איזושהי משמעות פיזיקלית, אני חייבת להשתמש ביחידות מידה ולהבין על איזה גדלים בדיוק אני מדברת. אז למשל אני יכולה לחבר אורכים שונים, ואז אני אראה שאם אני מחברת 2 מטרים ועוד 5 מטרים, אני מקבלת אורך ארוך יותר של 7 מטרים. בדיוק באותה צורה, אני יכולה לחבר עכשיו מסות. אני יכולה לקחת מסה קטנה של 2 קילוגרם, לחבר לה מסה גדולה יותר של 5 קילוגרם, ולקבל מסה עוד יותר גדולה של 7 קילוגרם. בשני המקרים, הגדלים המתמטיים בהם השתמשתי הם זהים. 2 ועוד 5 שווה ל-7, אבל המשמעות הפיזיקלית של כל משוואה היא שונה. במשוואה אחת אני מדברת על גדלים, במשוואה שנייה אני מדברת על מסות. משמעות שונה לחלוטין, למרות שהשפה המתמטית זהה. אוקיי? אז אלה בעצם למה יחידות המידה כל כך חשובות לנו, ולמה אנחנו חייבים להקפיד עליהן. בצורה כזאת, גם כשאתם פותרים תרגילים בפיזיקה, חשוב תמיד לשים לב שאתם כותבים באיזה יחידות התוצאה שלכם. 7 בפני עצמו לא נותן לנו שום פתרון פיזיקלי בעל משמעות. 7 מטר זה כבר פתרון של אורך. אוקיי, אז ראינו את החשיבות של יחידות המידה. עכשיו בואו נסתכל איזה סוגי יחידות מידה יש לנו. אז לכל גודל פיזיקלי יש כמה יחידות שיכולים לתאר אותו, והיחידות השונות הן בגלל שמדינות שונות המציאו יחידות שמתאימות להן, או סקלות שונות שמתאימות למערכות שונות. למשל, אם אני מדברת על אורכים, אני יכולה להשתמש ביחידות של מטר, אני יכולה להשתמש ביחידות של אינץ'. אם אני מדברת על אורכים מאוד מאוד גדולים, אפילו ביחידות אסטרונומיות, אני יכולה לדבר על אורכים כמו שנות אור, שלמרות המושג המבלבל, מדובר ביחידות של אורך ולא של זמן. אם במקום אורך אני עכשיו רוצה לדבר על יחידות של זמן, שוב, אני יכולה לבחור מכמה יחידות שיש לי. אני יכולה לדבר ביחידות של שנייה, אני יכולה לדבר ביחידות של שנה, של שבוע, של יום, או יחידות נוספות אחרות. אוקיי? אז בעצם לכל גודל יש את היחידות שמאפיינות אותו, ואני יכולה גם להשתמש ביחידות שונות כדי לתאר אותו האורך, והיה לי פשוט איזשהו פקטור בין היחידות השונות. למשל, אם אני עוברת ממטר לאינץ', יהיה לי איזשהו פקטור מספרי שאני אצטרך להכפיל בו, או אם אני עוברת ממטר לקילומטר או לסנטימטר, ננומטר, הכל זה פשוט עניין של פקטור שבו אני אצטרך להכפיל. אוקיי, אז יש לי בעצם את היחידות לכל גודל, ובדרך כלל אנחנו נגדיר גם איזושהי מערכת של גדלים והיחידות שיתארו כל גודל, כדי לשמור על איזושהי יחידות. אז המערכת הכי מוכרת שאיתה תעבדו בעיקר במהלך התואר, זה מערכת SI, מערכת היחידות הסטנדרטית והבינלאומית, שמקשרת לנו שוב בין יחידות של גדלים שונים. במהלך קורס המכניקה, הגדלים שאותם בעיקר נכיר, זה הגדלים של מטר, קילוגרם ושנייה עבור אורך, מסה וזמן. מערכת נוספת שאולי אתם תראו במהלך התואר או בספרים ישנים, זה מערכת ה-CGS. בה אנחנו דווקא עובדים עם סנטימטרים עבור אורכים
גרמים עבור מסות, ועדיין נעבוד עם שנייה עבור הזמן. באיזה מערכת אנחנו עובדים, לא תשנה את המשמעות הפיזיקלית של הפתרון שאנחנו מקבלים, אבל כן חשוב לשים לב שאנחנו עקביים. אוקיי, למשל, קבוע שאתם בטח תכירו ככה לעומק מהר מאוד, זה הקבוע של תאוסת הכובד G שווה ל-9.8, אבל חשוב לזכור שהיחידות שלו הם מטר לשנייה בריבוע. אם אנחנו נעבוד עם גדלים אחרים, למשל אורכים בקילוגרמים, בקילומטרים, או מסות בגרמים, אנחנו נצטרך לשנות את הקבועים שאיתם נעבוד בהתאם לזה. שוב, כאן למשל אנחנו מקבלים את קבוע התאוצה במטרים לשנייה, אז אם היחידות אורך שלי הם קילומטרים, אני אצטרך להכפיל בפקטור מתאים, או אם הזמנים שנתונים לי הם בשנים או בשעות, שוב אני אצטרך להכפיל בפקטור מתאים כדי להגיע לשניות. אוקיי, אז ראינו את היחידות שלנו, ראינו את מערכות היחידות, איך אנחנו פועלים עם יחידות המידה. אז בואו נראה איך אנחנו בעצם עובדים עם פעולות שונות. אז פעולות החיבור והחיסור. כאשר אני מחברת או מחסרת גדלים בעלי יחידות מידה, אני חייבת לשים לב שאני מחברת ומחסרת את אותם הגדלים. אני לא יכולה לחבר ולחסר אורך ומסה, אין לזה משמעות פיזיקלית. אני יכולה רק לחבר אורך עם אורך, או מסה עם מסה. אותו דבר גם חיסור, אני יכולה לחסר מסה ממסה, אבל לא מסה מאורך. אוקיי? אז אני יכולה למשל לחבר 10 סנטימטר ועוד 2 סנטימטר, ולקבל את האורך החדש 12 סנטימטר. אני יכולה אפילו לחבר 10 סנטימטר ועוד 2 מטר, למרות שמדובר ביחידות שונות לכאורה, מטר וסנטימטר, זה עדיין אותו גודל, אורך. אוקיי? אז בסך הכל אני צריכה להכפיל עכשיו את ה-2 מטר בפקטור של 100 כדי לקבל 200 סנטימטרים, ולקבל 100 סנטימטר ועוד 200 סנטימטר שווה ל-210 סנטימטר. אותו דבר גם בחיסור, הפעם בו נדגים את זה דרך מסות. אני יכולה לקחת מסה גדולה של 10 קילוגרם, לחסר ממנה מסה קטנה יותר של קילוגרם אחד, ולקבל 9 קילוגרם. שימו לב, בחיבור וחיסור יצאנו מגודל מסוים וקיבלנו את אותו הגודל. אם אני מחברת ומחסרת אורכים, התוצאה שלי תהיה אורך. אם אני מחברת ומחסרת מסות, התוצאה שלי תהיה מסות. עכשיו בואו נסתכל מה קורה בכפל, חילוק וחזקה. בואו נתחיל דווקא מהדוגמה של החזקה ונראה מה קורה כאשר אני מכפילה אורך באורך באורך. אוקיי? נגיד בואו ניקח 3 מטר ונעלה אותו בשלישית. משמעות היא הכפלה של 3 מטר כפול 3 מטר כפול 3 מטר, או במילים אחרות 27 מטר בשלישית. שימו לב, מטר בשלישית זו יחידה חדשה שמתארת לי גודל של נפח. אז מתוך החזקה קיבלתי גודל חדש, נפח. באותה צורה אני יכולה להסתכל על הדוגמה של מהירות. כאשר אנחנו רוצים לראות מהירות של משהו, אנחנו לוקחים את האורך שהוא עובר ביחידת זמן מסוימת. זאת אומרת, אני יכולה למשל להסתכל על גוף שעובר מרחק של 2 מטר בשנייה אחת ולקבל את המהירות שלו 2 מטר לשנייה. מטר לשנייה זה יחידה חדשה עכשיו שמתארת לי מהירות. אתם בטח מכירים את היחידה הקרובה לזה, קמ"ש, קילומטר לשעה, בה אנחנו משתמשים כדי לתאר מהירות של רכבים, כי הם קצת יותר מהירים. אז מתוך חלוקה אני יכולה לקבל את היחידה החדשה מטר לשנייה. אני יכולה להסתכל גם על מקרה קצת יותר מורכב שאנחנו נראה בסרטון הקינמטיקה, של מה קורה אם אני מסתכלת על המרחק שגוף עובר ליחידת זמן, ומחלקת גם את זה ליחידת זמן. אוקיי? 2 מטר חלקי שנייה חלקי שנייה. אני אקבל פה עכשיו 2 מטר לשנייה בריבוע. 2 מטר לשנייה בריבוע זו התאוצה של הגוף שלי. אוקיי? זה בעצם כמה זמן
לקח לו לשנות את המהירות שלו ליחידת זמן. אוקיי, אז ראינו את הכללים של חיבור וחיסור, של כפל, חילוק וחזקה. עכשיו בואו נראה מה קורה כאשר יש לי פונקציות קצת יותר מסובכות, כמו פונקציית האקספוננט, פונקציית הלוג, או פונקציות טריגונומטריות, כמו קוסינוס וסינוס. פונקציות האקספוננט, הלוג, הקוסינוס והסינוס הוגדרו בצורה כזאת שהארגומנט שלהם צריך להיות חסר יחידות. הארגומנט במקרה הזה x, מה שנמצא לנו בתוך הסוגריים, ואותו הפונקציה מקבלת. אוקיי, אז בעצם x חייב להיות חסר יחידות, אחרת אין משמעות לפתרון. אוקיי, אני לא יכולה לפתור את האקספוננט עבור 1 מטר, לדבר הזה אין משמעות. אוקיי? רק אקספוננט של מספר טהור, למשל 5.5, ייתן לי איזושהי משמעות. עכשיו, אני יכולה להשתמש בתכונה הזאת כדי למצוא את היחידות של גדלים בתוך האקספוננט. אוקיי? למשל, אם יש לי אקספוננט של למדה כפול t, כאשר t מבטא לי זמן, והיחידות שלו הם שנייה, מתוך זה אני יכולה למצוא עכשיו מה היחידות של למדה. כי אני יודעת שהגודל למדה כפול t צריך להיות חסר יחידות, ולכן היחידות של למדה צריכות להיות 1 חלקי היחידות של t, או 1 חלקי שנייה. אוקיי? אותו הדבר גם עבור פונקציות לוגריתמיות ופונקציות טריגונומטריות כמו קוסינוס וסינוס. אוקיי, אז עכשיו לסיכום. ראינו כמה יחידות המידה חשובות לנו בתור פיזיקאים. ראינו דוגמאות של יחידות מידה ושל מערכות, כמו מערכת SI ומערכת ה-CGS. ראינו איך אנחנו עובדים עם חיבור וחיסור של גדלים בעלי יחידות מידה, איך אנחנו עובדים עם כפל, חילוק וחזקה, ועל מה אנחנו צריכים להקפיד כאשר יש לנו פונקציות מורכבות, כמו אקספוננט, לוג או פונקציות טריגונומטריות. עכשיו רק לסיכום ובתור נקודה ככה בשבילכם כאשר תפתרו תרגילים, היחידות יכולות מאוד לעזור לנו כדי לגלות האם יש לנו ואיפה יש לנו טעויות. אם למשל קיבלתי איזושהי משוואה שבה אני צריכה לחבר גודל בעל יחידות אורך יחד עם גודל בעל יחידות מהירות, כנראה שיש לי טעות איפשהו, כי אין משמעות פיזיקלית לחיבור של אורך עם מהירות. אז אני צריך לחזור חזרה כמה שורות לפני זה ולמצוא איפה עשיתי טעות. באותה מידה, אם אני מקבלת אקספוננט, לוג, קוסינוס או סינוס, כאשר הארגומנט הפנימי הוא בעל יחידות כלשהם, שוב, כנראה שיש לי טעות, אני צריכה לחזור אחורה ולמצוא איפה היא. אוקיי? אז בזה סיימנו את היחידה הראשונה, ובהמשך נתקדם הלאה לכלים נוספים במכניקה.